שלום לכולם, שמחים מאוד לארח אתכם בוובינר שלנו שמתאר את הפיילוטים בעולמות החקלאות. ואנחנו היום בסדר היום, נעים מאוד, אני רונית אשל, אני מנהלת את אגף אקלימטק ותעשייה בוגרת ברשות החדשנות, ואני אתן מספר דברי פתיחה. אחר כך אני אתכבד להזמין את דוקטור מיכל לוי, המדענית הראשית של משרד החקלאות וביטחון המזון. לאחריה, דוקטור רוני ממלוק, מובילת אקטק וחדשנות בצוות החקלאות במנהלת תקומה, תיתן לנו מספר דברים לגבי השותפות שלנו עם מנהלת תקומה בקול הקורא הזה. ואז נצלול פנימה לתוך המסלול של הפיילוטים והרחבה בנושא הקול הקורא, ושם נארח את צליל ואת ענבל מרשות החדשנות שמחזיקות את הידע המשמעותי ביותר בנושא הקול הקורא הזה, ותוכלנה בעצם להדריך אתכן בהגשה לקול הקורא. ונסיים עם דוקטור שי מלצר שיספר לנו גם איך הביו-קונברג'נס מתחבר לעולמות האקטק, וקצת תפתח את ראשנו בנושא הזה. נסיים בכמה שאלות ותשובות, ובואו נתחיל. אז רק ככה בשביל להתחיל, אז חשוב לציין, רשות החדשנות מנהלת תוכנית לאומית בנושא הקלימטק. במסגרת התוכנית הזו אנחנו באמת רואים שיש שלושה דברים משמעותיים שמתכנסים באקוסיסטם של טכנולוגיות בעולמות הקלימטק. אחד זה שיש מחקר בין תחומים מאוד רחב באוניברסיטאות השונות, באקדמיה, במכוני המחקר, שמסייע בעצם לקדם טכנולוגיות פורצות דרך שעונות על אתגרי אקלים. השקעות משמעותיות בסטארט-אפים ובאקוסיסטם כולו, בתחומי האקלים בכלל, וכמובן, אם אנחנו מסתכלים על כלל החברות שנוגעות לתחומי אקלים, אז תראו שמצד ימין, Climate Smart Agriculture, עומדים מספר אחד בדריל דאון למספר החברות שקיימות בתחומי האקלים בכלל. ואכן יש לנו יותר מ-300 חברות ישראליות שעוסקות באגטק, Growing IL ו-Startup Nation Central, ביצעו מיפוי של כלל התחומים השונים וסאב הסקטורים שנמצאים בתחומי האגטק, ואת המפה הזו תוכלו למצוא גם באתר של Growing IL, ותוכלו להכיר קצת גם את התחומים השונים שמתפרסים החל מביוטכנולוגיה, שיטות משק חדשות, רובוטיקה ואוטומציה וכולי וכולי, ותוכלו גם להכיר חלק מהשחקנים המרכזיים בכל אחד מהסקטורים האלו. אני רוצה רק להזכיר לפני שאנחנו ממשיכים, שבאתר של רשות החדשנות, תחת קולות קוראים, ניתן למצוא את כל הקולות הקוראים שלנו. כרגע יש שלושה קולות קוראים פתוחים שעשויים להתאים לאוכלוסייה בעצם שאנחנו פונים אליכם היום. פרסמנו אותם גם בניוזלטר של Growing IL ובאמצעים אחרים. בוודאי ובוודאי הכל קורה לפיילוטים בתחום החקלאות, שעליו אנחנו נדבר באריכות היום. והוא פתוח להגשה עד ה-23 לספטמבר בשעה 12 בצהריים. במקביל יש לנו קול קורא לפיילוטים בהגנת הסביבה והקלימטק, למי שזה עשוי להתאים לו, ואפשר למצוא את כל הפרטים באתר, וחברות שהמוצר שלהם כבר בשל להעברה לייצור ומעוניינות להקים קו ייצור בישראל, גם פה יש לנו קול קורא פתוח עד ה-18 לספטמבר בשעה 12. אז מוזמנים לראות את הפרטים באתר, וכמובן לפנות אלינו בהמשך שאלות. והיום נעסוק בעיקר בנושא החקלאות, ואני רוצה להזמין את דוקטור מיכל לוי, המדענית הראשית של משרד החקלאות וביטחון המזון. היי, תודה רונית. אז האמת היא ש...
זה שקראת לנו משרד החקלאות וביטחון המזון, זה כבר ככה נותן איזשהו טיזר לזה שבעצם רציתי להגיד שלא מדובר פה בשינוי סמנטי שהמשרד עבר ממש בשבועות האחרונים, אלא מדובר פה באסטרטגיה. אנחנו ממש בימים האלה ביחד עם עוד, עם כל משרדי הממשלה בעצם ששותפים לנושא, עוסקים בכתיבת התוכנית הלאומית לביטחון מזון למדינת ישראל עד שנת 2050. לצד המלחמה שכולנו ככה חשופים אליה, אנחנו גם יודעים שמשבר האקלים לא עוצר. האתגרים שעומדים בפני עולם החקלאות הם מוכרים והם משמעותיים. וכל זה למעשה יצר אצלנו את ההבנה שאנחנו צריכים למצוא את הדרך להגדיל את התוצרת המקומית ולהסתכל ולתכנן לטווח רחוק, כשהמטרה היא כמובן להוזיל ולהבטיח את הזמינות של כל גורמי הייצור בחקלאות, שאנחנו מדברים על קרקע, מים, כוח אדם. בהקשר הזה כמובן מו"פ וחדשנות הם שחקנים משמעותיים בכל המהלכים האלה ויכולים לתת מענה משמעותי להתמודדות עם האתגרים האלה. בהמשך לזה אחד האתגרים הנוספים הוא להטמיע את כל הפיתוחים החדשניים האלה בחקלאות המקומית, וזה למעשה מבחינתנו הפך להכרח, זה לא משהו שהוא nice to have, זה ממש must, כדי שבאמת נוכל לייעל את כל תהליכי הגידול, ובמקביל שהחקלאות הישראלית תהיה חקלאות ברת קיימא. אני חושבת שהדברים שרונית הציגה על עולם האגטק הישראלי, כמה מפותח ומרשים, הם ברורים ומוכרים בטח לכל מי שנמצא פה ומקשיב. אנחנו גם מבינים שאלה ימים מאתגרים גם לעולם הזה בארץ, ואני חושבת שהשיתוף פעולה הזה בין רשות החדשנות, מנהלת תקומה ומשרד החקלאות, הוא גם בא לתת איזשהו מענה גם לאתגרים שעומדים היום בפני האגטק הישראלי. אנחנו מחפשים כל הזמן, לא רק לאחרונה, למצוא את הדרך לחבר בין הפיתוחים המדהימים שהעולם היזמי הישראלי יודע לייצר ומפתח לבין החקלאות המקומית, וזה כמובן לצורך ווין ווין לכולם. אז זהו, אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות באמת לשותפים שלנו על הקול הקורא הזה, וככה להגיד שבמסגרת התוכנית הזאת אנחנו מצידנו במשרד החקלאות מצפים להגשות שיהיו מחוברות לאתרי פיילוט בחקלאות הישראלית, גם כדי לייצר את החיבור הזה שאנחנו כל כך מחפשים ואוהבים ורוצים להעצים אותו. ככה לסיום הדברים שלי, אני רוצה להגיד שבמידה שיש חברה שרואה את הוובינר הזה וככה כן מעוניינים לייצר הגשה ומחפשים אתר פיילוט, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר ואנחנו נעשה כמיטב יכולתנו לייצר שידוך בין ביניכם לבין אתר חקלאי רלוונטי. אני ממש רוצה להדגיש שמבחינתנו מאוד משמעותי וחשוב שיהיה חיבור לחקלאות המקומית. אז זהו, אז שיהיה באמת בהצלחה לכולם, גם בכתיבה, גם בחיבורים, ואנחנו מצפים להגשות מצוינות. תודה. תודה רבה, מיכל, ואני שמחה להזמין את דוקטור רוני ממלוק ממנהלת תקומה. תודה רונית, ושלום לכולם. אז אני מייצגת פה את מנהלת תקומה ואת צוות החקלאות במנהלת תקומה.
מנהלת תקומה הוקמה לחמש שנים עם תקציב משמעותי שאמור לקדם, לשקם ולקדם את החבל, והאגטק הוא מנוע צמיחה שמבחינת החקלאות הוא מנוע צמיחה עיקרי, שבמנהלת תקומה יש תוכנית למימון חלקים שונים בו. השיתוף פעולה בינינו לבין הרשות לחדשנות ומשרד החקלאות מתבטא פה בצד ראשון. אנחנו עובדים על עוד דברים שבהם נשתף פעולה בהמשך, ואני מקווה שיבואו עוד קולות קוראים בהמשך. חשוב לי מאוד לציין כמה האגטק הוא חלק מהחזון של צוות החקלאות במנהלת תקומה ושל מנהלת תקומה בכלל. אז אני אקריא לכם רק את חזון העל של צוות החקלאות, ואני חושבת שזה יהיה ברור. בחבל יפותחו חקלאות מתקדמת ומקיימת אשר שמה את החקלאי במרכז ואשר מהווה עוגן להתיישבות בחבל כערך ציוני וכמנוע צמיחה כלכלי. אז אני באמת ממש מבקשת ומעודדת חברות אגטק שעובדות כיום בחבל להגיש בבקשה הגשות לכל קורא הזה, וכמובן חברות אחרות מכל הארץ שמעוניינות לעבוד באזור בחבל תקומה, נשמח גם לראות ולעשות הערכה להגשות שלכם. תודה רבה. תודה רבה רוני, ובאמת בהזדמנות הזו אני באמת רוצה לברך על שיתוף פעולה מאוד משמעותי גם עם משרד החקלאות וגם עם מנהלת תקומה. זה בעצם באמת כמו שרוני אמרה, הצעד הראשון שאנחנו עושים בשיתוף עם מנהלת תקומה כדי באמת להביא את החדשנות לתוך החבל ולהתחיל לקדם את החזון של החבל כולו. כמובן שאנחנו פונים לחברות מכל הארץ, ואנחנו כל הקורא הזה פתוח לכל אוכלוסיית היעד של מדינת ישראל, אבל אנחנו בהחלט שמים דגש ומשמעות לפיתוח של החבל עצמו. אז אני רוצה לעבור באמת לפרטים עצמם של קרן הפיילוטים שלנו, והדגשים על הקול הקורא הספציפי הזה. אז אני רוצה להזמין את צליל נאמן רנסיה, מנהלת מסלול הפיילוטים ברשות החדשנות. צליל, אלייך. אז תודה לכולם, אני גם מצטרפת לברכות ולשיתוף פעולה ארוך השנים עם משרד החקלאות וביטחון המזון. אז כדי רגע לחבר אתכם לדברים, נגיד כמה מילים על הקרן עצמה ועל ההקמה שלה, ובעצם זה מה שעומד בבסיס של כל הרעיון. אז הקרן הוקמה במטרה לחבר בין אתרים, מה שאנחנו קוראים אתרי הרצה, ביניכם, חברות טכנולוגיה, ובין הממשלה בעצם. הפעילות הזו בבסיס שלה אמורה להסיר חסמים, לפתוח את הגבולות, ולאפשר לכם, לחברות, לבצע פיילוטים איכותיים בישראל. אנחנו, כמו שרונית אמרה, אני מתחברת לדברים שלה, עושים את השיתופי פעולה האלו עם כמה גורמים בממשלה, אז אני מזמינה את כולם תמיד להישאר מעודכנים, כי באמת יכול להיות שיש עוד קולות קוראים באוויר שיכולים להיות רלוונטיים עבורכם. קולות קוראים מתפרסמים בהתאם לצרכים שמגיעים מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, ככה שאנחנו תמיד עם היד על הדופק. מה אנחנו מחפשים בעצם? בכל הקרן, וספציפית כמובן אנחנו עכשיו מתייחסים למסלול הזה עם מנהלת תקומה ועם משרד החקלאות וביטחון המזון. אז קודם כל אנחנו רוצים לראות טכנולוגיה בשלה, שבבסיס שלה יש חדשנות, אבל היא נמצאת ב-TRL'ים גבוהים. אנחנו מתייחסים לזה ב-TRL'ים, אני יודעת שזה משתנה מתחום לתחום, אבל הכוונה היא והדיוק הוא, שהטכנולוגיה תהיה בשלה, אב טיפוס ושלם. זאת אומרת שאתם באמת בשלב של פיילוט. עבורנו פיילוט זה בעצם הרגע הזה שאתם נפגשים עם הלקוח או עם הלקוח הפוטנציאלי, ובעצם יש שם איזשהו מחסום שאנחנו רוצים לנסות ולסייע לכם לפרוץ אותו. כך שזה הדבר הראשון שחשוב לומר, הטכנולוגיה, גם החדשנות שבה, אבל גם הבשלות. אנחנו מסתכלים על הצוות, מאוד חשוב לנו לראות שיש פה צוות שיכול להוביל את החברה לחברה מוצלחת, שגם תתבסס בישראל, גם תצליח לפרוץ את השווקים הבינלאומיים,
הצוות צריך להיות איכותי, מגיע מהרקע, עם הניסיון הנכון, עם הניסיון הרלוונטי למוצר ולפיתוח שלו, וכמובן עם יכולת עסקית. ובאמת אנחנו מסתכלים על הצד הזה, על הפוטנציאל העסקי, על ההבנה שלכם של השוק, גם בישראל, גם בעולם, לדעת שמי שנמצא בראש הפירמידה יודע גם להוביל אותה קדימה. במסגרת התוכנית אתם מגישים בעצם בקשה לפיילוט, הפיילוט הוא עד 24 חודשים, וזה הבסיס שלנו, אנחנו בעצם בוחנים את תוכנית הפיילוט. מדוע הפיילוט הזה נדרש במיקום הזה? מה התשומות ואילו משאבים אתם מקצים לפיילוט הזה? בעצם את כל התוכנית, מה ה-KPI, איך אתם מודדים אותה? בעצם כל התוכנית של הפיילוט נבחנת במסגרת הפעילות הזו, וכמובן החיבור לאתר הרצה. אתם כן נדרשים, וענבל תפרט על זה יותר, להגיע עם LOI, עם מסמך שבעצם מסדיר את כל היחסים עם אתר ההרצה, עם הסייט, עם האתר עצמו, איזה תשומות האתר מעמיד עבור הפרויקט הזה, האם יש שם איש קשר לטובת הדבר הזה, אילו משאבים, באמת לראות שיש מישהו מאחורי הפרויקט הזה שיוכל לקלוט אתכם ואת הטכנולוגיה שלכם. וכמו שמיכל אמרה, אני מתחברת לדברים שלה, אנחנו רוצים לראות שיש פה ספיל אובר למשק הישראלי והתרומה לחקלאי ישראל ובכלל. אז אני עשיתי כזה צילום מסך לתיאור של הכל הקורה, אני אפתח את הדברים שלי באמירה מסוימת ואני אסגור אותם גם באותה אמירה. אנחנו מחפשים דברים יחסית ספציפיים בכל הקורה הזה, אבל הוא פתוח לכל הטכנולוגיות ולכל הרעיונות, ככה שאם אתם לא מוצאים את עצמכם ברשימה המדויקת הזו, אני עדיין מזמינה אתכם לדבר איתי ולדבר עם הצוותים ועם מיכל ועם מנהלת תקומה, כי מאוד יכול להיות שהטכנולוגיה הזו כן תהיה רלוונטית עבור פעילות מסוימת. אז אנחנו כן בכל קורא הזה, שוב, מחפשים טכנולוגיות בשלות, אנחנו מתמקדים בתחום של חקלאות מדייקת, שזה בעצם ניתוח נתונים, ניתור, טיפול בשיפור של היבולים, מחפשים חקלאות ורטיקלית, שזה מדברת על גידול יבולים בשכבות אנכיות, זו טכנולוגיה שהיא מצמצמת את הצורך בשטחים גדולים ומייעלת את צריכת המים, רובוטיקה ואוטומציה, שזה אני כבר מדברת עם כמה חברות שיכולות להיות רלוונטיות, אבל באמת כל היישום של רובוטים למשימות כמו שתילה והדברה ויישוב. אנחנו מסתכלים על העולם של חיסכון במים והשקיה, פיתוח ועמידה של זנים, ניסויים בשדה של לייעל את העולם הזה של פיתוח ועמידה בזנים, וטכנולוגיות של תומכות חקלאות כמו יריות, כמו הדברה ודישון וכולי. אז שוב, אני סוגרת את הדברים שלי עם אותה אמירה. הרשימה פה היא מאוד רחבה, אפשר למצוא את הטכנולוגיה שלכם עונה על המון המון פרמטרים, אבל גם אם לא, אני מזמינה אתכם לדבר איתנו. דבר נוסף זה למה כדאי לכם בכלל לגשת לתוכנית הזו ומה אנחנו יכולים לתת. אז מעבר לצורך האקוטי של המדינה שלנו ושל העולם בחקלאות ובחדשנות בתחום הזה, אז באמת המודל מימון של הרשות הוא מאוד אטרקטיבי. אני מניחה שרובכם מכירים אותו, אבל מדובר על מודל שלא לוקח אקוויטי, אלא שמדבר בתמלוגים. אתם תעברו כאן תהליך דיו דיליג'ן יחסית מימן ועמוק, שגם עליו ענבל תפרט בהמשך. אבל בתהליך הזה בעצם אתם תפגשו גם את הבודקים שלנו, גם את הבודקים של משרד החקלאות וביטחון המזון, וככה תוכלו לקבל פידבק די מלא על הפעילות שלכם. גם הטכנולוגית, גם העסקית, גם על הצוות, ככה שיש המון ערך בתהליך הזה ולומדים ממנו המון. אתם מקבלים פה גישה לרגולטור, שבמקרה הזה זה משרד החקלאות, ובאמצעות הגישה הזו אפשר להסיר לא מעט חסמים בדרך, גם רגולטורים וגם בכלל. וכמובן את האישור של רשות החדשנות, שאנחנו יודעים להגיד שהאישור הזה פותח דלתות גם לקרנות הון סיכון נוספות, הוא גם אישור עם ערך לאנג'לים, ושוב, בגלל תהליך הדיו דיליג'ן המאוד מקיף, אז הוא גם נותן לכם איזה דלת כזו להמשך הדרך. אני מעבירה את הדברים עכשיו לענבל, שבאמת באמת תכניס אותנו לביט אנד בייט של כל התהליך הגשה. אני רק רוצה לחדד, וענבל תדבר על זה, שהמסלול הזה הוא פועל תחת מסלול הטבה מספר 1, ואני מציעה וממליצה כן לקרוא את הנהלים ולקרוא את ההנחיות הספציפיות למסלול הזה. שלום לכולם, אני ענבל, רפרנטית קליטה ומחלקת קליטת בקשות של חטיבת תפעול ותמיכות. אני באמת בהמשך לכל השיח יותר על מהות הקול הקורא, אני אדבר באמת על ההיבטים הטכניים ודגישים להגשת הבקשה.
אז כמו שצליל באמת אמרה, חשוב להבין שהקול הקורא הזה נמצא תחת מסלול הטבה מספר אחת. יש לזה כל מיני משמעויות, גם בהיבטים של הנהלים וההגדרות של המסלול, וחשוב לקרוא אותם טרם הגשת הבקשה. אז למי מיועד המסלול? בעצם חברות טכנולוגיה ישראליות. טרם הכנת הבקשה, כמה דברים. ניתן להגיש את הבקשות בקול הקורא הזה עד ה-23 בספטמבר בשעה 12 בצהריים בדיוק. זה דגש חשוב, בקשות לא יוכלו להתקבל אחרי השעה הזאת במועד ההגשה הזה. ולכן, אם אתם חברות שפעם ראשונה פוגשות את הטפסים ואת האזור האישי של רשות החדשנות, וגם אם אתם חברות שכבר הגישו בעבר, חשוב כן להיכנס מספיק זמן מראש, לא לחכות יום לפני מועד ההגשה, מספיק זמן מראש כדי לייצר גם את הטפסים שאתם צריכים, גם לראות שאתם עומדים בתנאי המסלול ולהעמיק בנהלים, ולתת לזה מספיק זמן הכנה. לפני כתיבת הבקשה, יש להיכנס לדף המסלול באתר רשות החדשנות, לתיאור של קול הקורא, לכלל הנהלים של הרשות, שזה בעיקר בדגש על נוהל 201 ונוהל 202, לקרוא אותם, להעמיק בהם, לראות שהקול הקורא שאתם מגישים אליו את הבקשה רלוונטי אליכם ואתם עומדים בתנאי הסף, וזה באמת לפני שאתם מתחילים למלא את כל הטפסים שמיד ניגע בזה. אז מבחינת דגשים להכנת הבקשה, צריך לוודא שאתם עומדים בתנאי הסף ושאתם מבינים שתנאי הסף הם תחת מסלול הטבה מספר 1. את מילוי הבקשה חשוב לעשות עקב בצד אגודל עם קריאת הנהלים של הרשות. בטח ובטח בנוגע לתקציב הבקשה, יש הוצאות שמוכרות, הוצאות שלא מוכרות, ובזה יש להעמיק בנוהל 202. חשוב למלא את כל הנתונים בכל השדות שבטפסים, ועל כל הנתונים להיות זהים בין כל טפסי הבקשה. אני כבר רגע בפירוט הטפסים, אבל מלבד טופס מקוון יש לכם טופס וורד וטופס אקסל. חשוב מאוד שאם אתם מגישים בקשה על סך 2 מיליון ש"ח, לדוגמה, שהסכום הזה של התקציב המבוקש יופיע זהה בכלל טפסי הבקשה. זה אותו דגש גם לתקופת ביצוע מבוקשת, וכל נתון שהוא חשוב שיהיה זהה בין הטפסים. אז למעשה הגשת הבקשה נעשית באמצעות מערכת מקוונת, אתם נכנסים באזור האישי, אתם צריכים להירשם, אם כבר יש לכם יוזר ניתן להיכנס איתו, ואם אין צריך ליצור יוזר שיהיה יוזר פעיל למערכת. אתם תראו כשאתם נכנסים לאתר הרשות מצד ימין את הכניסה לאזור האישי, יש להזין שם משתמש וסיסמה, ולאחר מכן עוד לפני שתתחילו למלא את אופס הבקשה המקוון, יבקשו מכם בעצם איזשהו זיהוי ראשוני כדי להבין לאן אתם מגישים את הבקשה. אז אתם קודם כל תצטרכו לסווג את עצמכם, ולאחר מכן לבחור את המסלול הרלוונטי, הוא נמצא פה במסומן בצהוב. זה המסלול שאתם צריכים לבחור באזור האישי, בכלל עוד לפני שאתם מתחילים למלא. תמיכה בביצוע פיילוטים של מסלול הטבה מספר 1. אז בהכנת הבקשה, מלבד הטופס המקוון, יש דרישה לצרף מספר מסמכים. אתם תצטרכו את טופס הגשה, טופס הגשת הבקשה הייעודי, הוא נמצא בוורד, זה מסמך שחובה לצרף. אתם תצטרכו לצרף תקציב בקשה, שזה למעשה אקסל, גם פה זה מסמך חובה. שימו לב שבגיליון הראשי, ממש בחלקו העליון, יש לכם אופציה לבחור מסלול. גם פה חשוב לבחור את המסלול הנכון, פיילוטים בקרן עמוק, מסלול הטבה מספר 1, על מנת שיפתחו לכם הגיליונות הרלוונטיים באקסל, והתקציב שתגישו יהיה רלוונטי לקול הקורא הזה. מכתב הצהרת כוונות שנגע בזה באמת צליל, LOI, זה יכול להיות זיכרון דברים, או כל הסכם שעניינו הסדרת הפעילות של מגיש הבקשה עם אתר ההרצה. תעודת התאגדות, זה מסמך שהוא רלוונטי רק אם מדובר בהגשה שהיא פעם ראשונה לרשות החדשנות, אם כבר הגשתם בעבר זה יופיע בתיקים קודמים שלכם. וטופס ריכוז משאבים, זה טופס שנדרש אם לחברה יש יותר מבקשה אחת מול רשות החדשנות, ויש חפיפה בתקופות הביצוע. דגשים גם לתקופות הביצוע וגם לתקציב המבוקש. אז מסגרת הזמן שבה תתבצע הפעילות המאושרת ובה הרשות תכיר בהוצאות עבור התוכנית המאושרת, זאת ההגדרה לתקופת הביצוע. חשוב להגדיר את אותה תקופת הביצוע שתהיה זהה בעת הגשת הבקשה בכל המסמכים. דגש מאוד חשוב שעליו יש לפעמים הרבה דחיות. תקופת הביצוע יכולה להתחיל החל מחודש הגשת הבקשה המלאה והתקינה, כלומר, אם אתם תגישו עכשיו החודש, החודש הראשוני שבו יכולה להתחיל תקופת הביצוע זה אוגוסט,
לא ניתן להגיש בקשות עם תקופת ביצוע קודמת ליולי או ליוני. אז במסלול הזה באמת יש תקופת ביצוע שהיא עד 24 חודשים, לא התקבלו בקשות עם תקופת ביצוע שחורגת. מבחינת התקציב, אז אין הגבלת גובה לתקציב המבוקש. שיעור מענק מאושר יהיה בגובה של בין 20 ל-50 אחוז מהתקציב. התקציב המבוקש הוא סך התקציב המתוכנן לביצוע התוכנית, זה דגש חשוב, כולל המאצ'ין והמימון המשלים. בקול הקורא הזה יש אופציה ליזם עם תנאים מועדפים, יש לזה הגדרה במסלול ההטבה עצמו, בני מיעוטים, נשים, חרדים, אתם צריכים להיכנס באמת לאתר ולראות, גם לקרוא את המשמעות, אבל פה בקול הקורא הזה, אז לתאגיד הזנק של יזם מקבוצה עם תנאי מימון מועדפים, שטרם הגיש בקשה במסגרת מסלול ההטבה, יכול לקבל מענק בשיעור של 75% מהתקציב המאושר, ובתנאי שהתקציב המבוקש לא עולה על 2.5 מיליון. כל מה שאני אומרת פה רשום גם בתיאור הדף הקול הקורא, וגם בנהלים, וחשוב להעמיק בזה. מבחינת מימון משלים, אני אגע בזה בקצרה. מימון משלים הוא למעשה מימון לתוכנית שמאושרת, וניתן על ידי מגיש הבקשה או על ידי גורם מממן אחר, שאינו ממשלתי או רשות החדשנות במישרין או בעקיפין, ומשלים את המענק להיקף של 100% מהתקציב המאושר. המימון המשלים יכול להגיע ממספר מקורות, משקיע חיצוני, השקעת של בעלי מניות, חשבון בנק וכולי. שימו לב על המגיש להיות בעל יכולת להראות מימון משלים כבר מעת הגשת הבקשה. זה דגש מאוד חשוב. אז מה קורה לאחר הגשת הבקשה? יש בדיקה ראשונית שנעשית על ידי מחלקת קליטת בקשות. אם הבקשה לא תקינה והיא נדרשת בהשלמות ותיקונים, היא חוזרת אליכם עם הסבר מאוד מאוד מפורט איפה אתם נדרשים לבצע את התיקונים ואת ההשלמות, ודדליין עד איזה מועד ניתן לקבל את התיקונים. לאחר מכן יש העברה של הבקשה לבדיקה מקצועית. צוות הבדיקה ייצור קשר עם החברה בתוך כשבועיים ממינויו. יהיה איזשהו מפגש עם צוות הבדיקה, יכול להתרחש באופן פיזי או בזום. גיבוש חוות דעת שכוללת על ידי הבודקים המקצועיים, יהיה דיון בבקשה בוועדת המחקר, ושליחת תשובה לחברה בנוגע להחלטת הוועדה. מכתב תשובה להחלטת ועדה יישלח במייל תוך 10 ימי עבודה. לאחר אישור הוועדה, אם קיבלתם אישור ברכותיי, חשוב להבין שכדי להפעיל את התיק יש מספר שלבים. השלב הראשון הוא עמידה בתנאים מקדמיים, אם נקבעו כאלו במהלך הוועדה, חשוב לעמוד בהם על מנת שיהיה אפשר להפעיל את התיק. לאחר מכן, מסמכי הפעלה שתקבלו מהרשות, תהליך של חתימת כתב התחייבות וכתב אישור, ושלב רביעי ואחרון, כניסת האישור לתוקף, קבלת מקדמה ותחילת ביצוע של התיק. שקף שרגע עושה סדר מבחינת תהליך הבקשה, בין השלב הראשוני שאתם מגישים את הבקשה לבדיקה, לתאריך הוועדה ותשובות הוועדה, מדובר על חלון זמנים של בערך 11 שבועות ממועד ההגשה האחרון. לאחר מכן כבר מתחיל תהליך של הפעלת התיק וקבלת מקדמה, אבל זה חשוב שתבינו, התהליך עצמו של הגשת הבקשה והבדיקה לוקח זמן, ולכן חשוב לקחת את זה בחשבון. שקף ששווה לעשות עוד צילום מסך. באתר רשות החדשנות, בסרגל העליון, יש מידע שימושי. יש שם גם מדריך למשתמש, גם שאלות ותשובות נפוצות, ורוב הסיכויים שהרבה מהשאלות שיעלו לכם לגבי הקול קורא הזה, התשובות נמצאות שם, ולכן להיכנס, להיעזר, להעיף מבט, ובלי קשר, אם עדיין אין איזושהי תשובה שהייתם צריכים מאתר הרשות עצמו, אז יש פרטי קשר כמובן אלינו, זה המייל של מחלקת קליטה, מופיע פה, יש פה את המייל של מחלקת צמיחה, ובאופן כללי לשאלות ועזרה עם המערכת המקוונת, עם האזור האישי, אז יש לנו מערך של שירות לקוחות שפעיל באופן טלפוני, אימייל, אפשר לשלוח לו וואטסאפ או אס-אמס, וחשוב, בטח חברות שזו פעם ראשונה שלהם, להיעזר, לא לחכות לרגע האחרון, להיתקע עם איזה משהו טכני, להתקשר ולהיעזר בפתרון הזה. תודה על ההקשבה. תודה רבה צליל וענבל, זה היה אני חושבת ממצה ומעמיק, וכל הפרטים באמת נמצאים אצלכם ומוזמנים לפנות אלינו בשאלות נוספות. אני רוצה רגע לקחת אותנו אולי לצמרת העץ וקצת לדבר על החיבור של ביוקונברג'נס ואקטק, ואני רוצה להזמין את דוקטור שי מלצר שיספר לנו על החיבור הזה.
דורנית, אז אני שי, אני ראש התוכנית הלאומית לביוקונברג'נס, ואני רוצה רגע להציג עולם שהוא עולם טכנולוגי שיכול לספק הרבה פתרונות רלוונטיים לכל הקורא הזה. אז למי שאולי לא דמיין את הקשר בין מה שהוא עושה לבין חקלאות, אולי זה ייתן קצת רעיונות. אוקיי, זה עובר. אז אנחנו חיים בעולם משתנה, והעולם מייצר הרבה מאוד אתגרים חדשים. העולם הולך ומתחמם, הולך ומתמלא באנשים. בגדול האוכלוסייה הולכת ומזדקנת, ויש בעיות של מים, בעיות של קיימות, בעיות של אזורי גידול, והאנושות פוגשת הרבה מאוד אתגרים חדשים שקשורים לשינויים שסביבנו, והדבר הזה מחייב פתרונות מסוגים חדשים. לשמחתנו, גם עם האתגרים שהולכים וגואים, גם עולם הפתרונות הולך ונהיה עשיר יותר, וספציפית המפגש בין עולמות הביולוגיה ומדעי החיים וכל הטכנולוגיות סביב מדעי החיים הלכו והתגברו עם השנים, התקדמו עם השנים יחד עם עולמות ה-ICT ועולמות ההנדסה, שגם הם עברו קפיצה מאוד מאוד משמעותית. יש פה רשימה של מיני תחומים בשני הצדדים, והמפגש שמצויר פה הוא לא באמת מפגש נקודתי, הוא יותר ממשק שהולך וגדל, ובממשקים האלה יש איזון חוזר בין עולמות הביולוגיה לבין עולמות ההנדסה, וסביב האיזון החוזר הזה למעשה קם תחום שנקרא ביוקונברג'נס, שבא לתאר את הטכנולוגיות שמערבות תתי טכנולוגיות משני העולמות, ובעצם יוצרים סינרגיה טכנולוגית. מאחר והתחום מאוד מורכב ומאוד עשיר, אז הוא גם פוגש אותנו כספק פתרונות טכנולוגית בהרבה מאוד עולמות, מאוד דומים לעולמות האתגר שראיתם בשקף הראשון. אנחנו גם בעולמות הבריאות, בעולמות המזון, החקלאות, האנרגיה, הבנייה הירוקה, איכות הסביבה באופן כללי, משתמשים יותר ויותר בטכנולוגיות שיש בהם אלמנט של ביולוגיה, אלמנט של מדעי החיים, שמצטרף לאלמנטים הנדסיים אחרים שהיו מקובלים באותם תחומים. ולמעשה היום אנשים שעוסקים גם בביולוגיה וגם בעולמות ההנדסה מוצאים את עצמם יותר ויותר בצוותי פיתוח משותפים שיכולים להביא פתרונות יותר מתקדמים ויותר עשירים לבעיות, בין היתר בעולם החקלאות, ועל זה נצלול קצת יותר כאן. רק שתבינו את גודל האירוע, צפוי לכולנו בעולם לראות יותר ויותר משאבים מושקעים בעולמות הביולוגיה, משום שנגלה מרכיבים ביולוגיים בתוך הרבה מאוד פתרונות והרבה מאוד תכולות ותשומות אנושיות סביבנו בכל דבר שאנחנו עושים. אז אם יש פה מספרים שהולכים וגדלים בעולמות המו"פ ובעולמות הטיפול בבעיות בריאות, וכן בעולמות הפיתוח שהוא לאו דווקא אקדמי, אז רואים שהאפקט העולמי של התחום הזה הולך וגדל. ואם שנייה לתת איזשהו קו תחתון של שהוא באמת מדהים, אז צפוי לנו בעוד מספר שנים להסתכל על שוק ביוקונברג'נס כולל של כ$4 טריליון, ולכן תשומת הלב על התחום הזה הולכת וגדלה. הרבה מאוד מדינות בכל מקום בעולם, כולל מעצמות על, משקיעים סכומים עצומים בתוך התחום הזה, גם כדי לקדם אותו וגם כדי לחלץ ממנו ערך לאתגרים שכולנו מתמודדים איתם. ישראל נמצאת על המפה לא בגלל הסכומים שהיא משקיעה, כי אנחנו לא באמת מתחרים בכמות הכסף המושקע במעצמות, אבל כן באושר הפתרונות וכן ברמת היצירתיות שצוותי הפיתוח הישראלי מציגים כלפי העולם בעולמות הביוקונברג'נס. אנחנו תופסים מקום שהוא בהחלט מקום ראוי. אוקיי, אז אם לסכם את הצד הטכנולוגי של זה, למעשה אנחנו מדברים על עולם שבו הטכנולוגיה ההנדסית, חומרה ותוכנה באים ומהווים בסיס או איזשהו תומכן למרכיבים ביולוגיים שהם מרכיבים מאוד מאוד קומפלקסים, מאפשרים להגעה של פתרונות מאוד מדויקים ומאוד מתקדמים, על גבי יכולות סדורות, הדירות וחזקות ורובסטיות שעולם ההנדסה מציג, ושישראל כבר הציגה הצטיינות בעשורים האחרונים כלפי כל העולם. איפה כל זה פוגש את עולם החקלאות? במסגרת התוכנית הלאומית לביוקונברג'נס, שאתם רואים פה את השותפים שלה, מגוון משרדים, משרד האוצר, הבריאות, הות"ת, מפת,
משרד המדע ורשות החדשנות, יש הסתכלות ספציפית על עולמות הפיתוח. אז אם אנחנו רגע מסתכלים על הרגליים שהתוכנית הזאת עומדת עליהם, אנחנו מקימים הון אנושי, תשתיות, מקדמים נושאי רגולציה, אז אחד מהדברים שאנחנו דוחפים קדימה זה מו"פ רב תחומי, ובמסגרת, ובעצם הקול הקורא הזה בא ונותן תשומת לב ומשאבים ואפשרויות לשיתוף פעולה סביב פיתוחים, בין היתר פיתוחים רב תחומיים, כמובן לא באופן בלעדי. ואני אתן כמה דוגמאות, רגע, אני אתן כמה דוגמאות לאיפה זה פוגש, משום שכמות החברות בתחום הזה במדינה רק הולך וגדל. אתם יכולים לראות את הגידול מ-2022 ל-2023, מספר הולך ורב של חברות עוסקות בביו-קונברג'נס, יש עושר של פיתוחים רב תחומיים, ואם אני שנייה מתחבר למה שמיכל אמרה קודם, העולם החקלאי הישראלי הוא עולם מאוד מאוד חדשני. עד רמת השדה והחממה והמשתלה, יש הרבה מאוד פתיחות לחקלאים בשטח לבוא ולעבוד עם גורמי מחקר, עם גורמי טכנולוגיה, לאמץ לתוך השדות והחממות שלהם גורמים טכנולוגיים חדשים, ולכן מספר החברות שהולך וגדל מוצא לו עם מי לעבוד כשהוא מעורב בתחום החקלאות. אז אם אני רגע נותן דוגמה מאוד מאוד פשטנית, אז כמובן שגידול הידרופוני במקרה הזה מוצר ביתי, אבל זה יכול לקבל גם ביטוי במקומות אחרים. ספציפית החברה כאן, אגו פארם, כבר התחילה לפתח מוצרי גידול הידרופוני שמיועדים להיות גם בחלל, בטיסות ארוכות, בתחנות חלל. אפשר למצוא בעצם מהנדסים עובדים בצמוד עם אגרונומים, עם אנשי חקלאות, כדי לפתח מוצרים שנועדו להיות בחוד החנית, אבל יש גם מוצרים שהם קצת יותר מורכבים, ושבמבט ראשון קשה לראות את הקשר לחקלאות עד שלא רואים את היישום עצמו. אז עולם הביו שבבים, ביו צ'יפס או ביו דיווייסס, הוא עולם שהולך ומתפתח, והוא עולם שפוגש לא מעט את עולם החי והצומח, וגם את עולם האדמה. אז פה אתם יכולים לראות שבבים שמוצמדים לאלווה, כדי לנטר את מצב הדישון שלה, את מצב האם היא נמצאת בעקה, האם הצמח נמצא בעקה, אפשר לנטר את זה גם בעלים, גם בשורשים. התמונה המרכזית שאתם רואים זה למעשה מעבדה, מעבדה שלמה על גבי שבב, שיכול לבדוק את מצב הקרקע, האם הקרקע נמצאת במצב תזונתי ראוי, האם יש צורך לשנות משהו בהשקיה, בדישון. בתמונה מימין למעלה אתם יכולים לראות עוד מעבדה על שבב שמנטרת את מצב המייקרוביום באדמה, שזה החיידקים שהשורשים נחשפים אליהם, והאם יש צורך לבצע איזשהו שינוי בהקשר הזה. וגם בעולם החי, בלייבסטוק, יש היום אפשרות להצמיד חיישנים לבעלי חיים, במקרה הזה פרה, אבל זה מאוד מגוון, ואפשר להגיע להרבה מאוד גידולים והרבה מאוד, גם בחי וגם בצומח, אפשרויות לדייק את רמות הניטור ואת רמות הליווי של הנכסים שנמצאים בסופו של דבר במרכז הזירה החקלאית. אני רוצה רגע לשים פה דגש ושוב להתחבר לדברים שמיכל אמרה, גם אם אתם מפתחים היום טכנולוגיה שהיא לאו דווקא יועדה לעולם החקלאות, לפעמים צריך לפתוח את הראש ולראות האם היישום המרכזי של הטכנולוגיה הוא היישום היחיד. ובביו-קונברג'נס זה קורה לא מעט, יש חברות שעושות פיבוטים ופוגשות לקוחות פוטנציאליים מעולמות מקבילים, ספציפית חקלאים, ואפשר לבוא ולייצר סביב עולם צרכים חדש שימוש שהוא סוג של פיבוט או סמי פיבוט לחברה בטכנולוגיה שלה, ואנחנו בהחלט מעודדים מחשבה יצירתית, דברו עם אנשי המקצוע ותראו איפה מה שאתם עושים יכול למצוא בית חדש. אלה הפרטים שלי באופן כללי, אם יש לאנשים שאלות לגבי ביו-קונברג'נס, כיוונים שאפשר לחפש ולהתממשק אליהם, אבל אני באמת חושב שהעבודה גם עם המנהלות וגם עם החקלאים שבשטח יכולים להניב תוצאות מאוד מאוד מעניינות. יש לי היכרות אישית עם חקלאים באזור העוטף, באזור חבל תקומה, שכבר היום מערבים מחקרים ומוצרים חדשים, טכנולוגיים, בתוך בתי הגידול שלהם, תרתי משמע, ואני ראיתי כמה מיזמים יפהפיים קמים סביב הדבר הזה. אני מאוד מעודד שיתופי פעולה מחוץ לאזור הנוחות, דברים יפים יכולים לצאת, ותודה על הזמן, בהצלחה בכל ההגשות. תודה רבה, שי. ובזה בעצם אנחנו סיימנו את המצגת. אני רוצה להפנות מספר שאלות לחברים שלנו
על הוובינר. אז מיכל, אני רוצה לפנות אלייך קודם כל. אנחנו דיברנו הרבה על אתרי פיילוט. מה זה אתרי פיילוט? איך הם נראים? איפה הם נמצאים? למי אני פונה? טוב, תודה רונית על השאלה. אז קודם כל חשוב שכולנו נבין שלמעשה מדובר פה בשיתוף פעולה עם מנהלת תקומה ורשות החדשנות כמובן, אבל הקול הקורא הזה פתוח לאתרי פיילוט והגשות מכל הארץ. נכון שמנהלת תקומה פה שותפה איתנו, ואנחנו כמובן מעוניינים גם לממן אתרי פיילוט בחבל תקומה, אבל אני מדגישה שוב, הכוונה היא להגשות בכל הארץ. אתרי פיילוט מבחינתנו, אנחנו, כמו שאמרתי גם בפתיחה, מאוד רוצים לראות את החיבור בין העולמות היזמיים לחקלאים המקומיים בישראל. אנחנו מקווים שהחיבורים דרך תוכנית כמו זאת יניבו אולי חיבורי המשך, יניבו איזה שהם תהליכי הטמעה יותר משמעותיים של תחום האגטק בחקלאות המקומית. משני הצדדים כל צד יבין את הערך הגדול שיכול להיות בחיבור כזה. וכמו שאמרתי גם קודם, במידה ויש חברה שמחפשת חקלאי, מחפשת אתר, אנחנו נשמח לסייע ככל שידרש. תודה רבה, מיכל. רוני, אז דיברנו הרבה על חבל תקומה, אז מה זה חבל תקומה? והאם יש איזושהי עדיפות לפרויקטים מסוימים שאתם מחפשים לראות בחבל? אז דבר ראשון, לגבי השאלה של מה זה חבל תקומה, זה שאלת 18 מיליארד הדולר. זה קצת בבדיחות הדעת, אבל באמת זה לפי החלטת הממשלה. בכללי אני חייבת להגיד שחשוב לדעתי ללכת לאתר של מנהלת תקומה. יש אתר כזה מאוד אינפורמטיבי, הדברים כתובים שם. בגדול חבל תקומה הוגדר 0 עד 7 קילומטר, ואת הפרטים הספציפיים יש בהחלטות הממשלה, יש גם את זה בחבל תקומה, סליחה, באתר של מנהלת תקומה. דרך אגב, יש שם גם עותק של כל התוכנית המלאה של מנהלת תקומה, כולל התוכנית המלאה של האגטק ושל החקלאות בכלל, אז למי שמעניין יכול לפנות לשם. אז זה לגבי השאלה על החבל. לגבי פרויקטים ספציפיים שאנחנו רואים אותם בעדיפות, אני אגיד לא. אנחנו בפירוש רוצים לעודד פעילות בתחום של חקלאות מתקדמת בחבל, זה אחד הכלים. ואני ממש ממש פשוט מעודדת חברות להגיש. כמובן שאני מאוד, לא אני, אנחנו מאוד נשמח שחברות שכבר נמצאות בחבל ועובדות בחבל והן חברות אגטק, כמובן אם הן בשלב שבהן יש להן פיילוט שהן היו רוצים לעשות, נשמח מאוד שהן יגישו גם. ואם רוצים ככה ליצור איתכם קשר, להתייעץ, יש דרך ליצור איתכם קשר? כן, לדעתי, כמובן אליי, וכמובן לתקומה, לאתר של תקומה. יש גם באזור הנגב המערבי, יש מנהלת אגטק שנקראת אגרו נגב, אפשר לפנות גם אליהם ולרשות לחדשנות. מעולה, תודה רבה רוני. משרד החקלאות. כמובן. כן. תודה רבה רוני. צליל, ספרי לנו רגע, האם יש תקרת תקציב, מה שיעור המימון, האם בקשות יכולות להיות מוגשות ליותר משנה, טיפה כאילו בג'וסי של הדברים. אז אין הגבלה על התקציב המבוקש, בעצם כל חברה בונה את התקציב בהתאם לפיילוט ובהתאם למשאבים שהיא צריכה עבור הפיילוט הזה. המענק הוא בין 20% ל-50%, ואת יתר הכסף זה בעצם המאצ'ינג או המימון משלים, כמו שענבל תיארה.
אני כן אוסיף ואומר שבקול קורא הזה אנחנו כן מעודדים אתכם להגיש עם חברות נוספות, חברות ישראליות נוספות, לבצע איזושהי אינטגרציה, כמובן בהתאם למוצר, לאתר הרצה וליכולות שלכם, אבל גם זה אפשר להכניס במסגרת התקציב, אז יש כמה אפשרויות להגשה. והשאלה השנייה האם זה יכול הייתה? להיות ליותר משנה? כן, אז התוכנית היא עד 24 חודשים, שוב, זה הכל בהתאם למוצר ולפיילוט, יש חברות שמספיק להן חצי שנה של הרצה, ויש חברות שבאמת מגיעות עד ה-24 חודשים, הכל בהתאם לצרכים ולמוצר שלכם. מצוין, ואנחנו בהחלט מעודדים, כמו שאמרת, שיתוף פעולה בין חברות שונות, במידה ויש מקום לסינרגיה, ועבודה אל מול אתר פיילוט אחד, כדי לייצר את הסינרגיה הזו מולו, שיכולה גם להניב בעצם מוצר משולב גם בעתיד לשתי החברות, אז אנחנו בהחלט מעודדים גם את ההגשה המשותפת הזו. ענבל, אני אשמח לשאול רק, כל אחד יכול לפתוח את האזור האישי? כל אחד יכול להגיש? אם אני חברה שכבר הגשתי למסלול אחר, איך אני עושה את זה? אז אם אתם חברה שכבר יצא לה להגיש לרשות החדשנות, יש לכם יוזר פעיל, שם משתמש וסיסמה שקיבלתם מהכניסות הקודמות שלכם. זה לא אמור להשתנות. אם אתם חברה שמגישה בפעם הראשונה, אתם צריכים ליצור יוזר כזה. יש ממש אפשרות או להירשם או להיכנס כבר כלקוח. בכל מקרה, אם בטעות נתקלתם באיזושהי בעיה, גם אם אתם חברה שכבר הגישה והיוזר פתאום לא עובד לה, או חברה חדשה שלא מצליחה ליצור לעצמה יוזר, באתר רשות החדשנות ממש למטה יש אפשרות ליצור קשר עם מערך שירות הלקוחות שלנו. הם מסייעים לכם, מבינים מי אתם, מסווגים אתכם ועוזרים לכם לפתוח יוזר פעיל. מעולה. יופי, אז אני חושבת שאנחנו בשלב הזה בעצם ענינו על רוב השאלות. אנחנו זמינים, כמו שאמרנו, תעקבו אחרינו גם באתר, גם בלינקדאין, גם באתר של תקומה, גם באתר של משרד החקלאות. אנחנו זמינים עבורכם להמשך שאלות. ואני רוצה באמת להודות לפאנל היקר, שאני חושבת דייק ונתן את המיטב. אנחנו מאוד מאוד שמחים גם על שיתוף הפעולה עם משרד החקלאות ועם מנהלת תקומה, מאוד שמחים על הקול הקורא הזה. אנחנו מעודדים אתכם להגיש את הבקשות. אני חושבת שיש פה הזדמנויות, גם שי הראה כמה הזדמנויות באמת פורצות דרך. יש פה הזדמנויות מצוינות לפיתוח ולקידום החקלאות הישראלית, שהיא באמת דגל משמעותי של הקדמה שלנו, ויש פה הזדמנות ללכת ולעשות הדגמה של טכנולוגיות שתצליח להקפיץ אותנו קדימה, בטח לחקלאות המקומית ולצורך שלנו בביטחון המזון, ובוודאי גם לחברות הטכנולוגיות שמצליחות בעצם דרך הדגמה הזו להראות שהמוצר עובד ועובד בצורה טובה, וכולנו יודעים לעבוד בשיתוף פעולה ובסינרגיה טובה. אז בואו באמת נצמח עם כל הדבר הזה ביחד. אז תודה רבה לכולם. ושיהיה לנו בהצלחה.